טוב חברים, אז מה שנעשה בסרטון הזה נדבר על שתי מניות קנאביס מעניינות, כן? חברת אינטרקיור וחברת קנאביט. כן, חברים, אם יש לכם עוד שמות, תרשמו לי למטה בתגובות ונדבר עליהם ביחד. חברים, לפני שאני מתחיל, אם אתם עדיין לא רשומים, תירשמו לערוץ, תעשו לייק, אנלייק, הכל בסדר, אני לא אכעס. אוקיי, חברים, אני ב-4 לאוגוסט 2019 עשיתי סרטון ודיברתי על אינטרקיו. אחרי שבדקתי וראיתי, די הסתבר לי שהחברה הזאת היא בסך הכל הונאה. מה זאת אומרת הונאה? מחיר החברה הוא הונאה. זה אומר שהמשקיעים שילמו על החברה הזאת מחיר שהוא מטופש פשוט. משהו שהחברה הייתה באותו זמן בכלל עם, בלי רווח, השווי שוק היה מופרך, הרבה מעבר להון עצמי. המחיר היה אז 632 אגורות, אוקיי, 4 לאוגוסט 2019. עכשיו אנחנו נחזור ונבדוק, אני אשים לכם גם את הסרטון הזה למטה. נחזור ונבדוק את אינטרקיו. אז המחיר היה 632 אז, היום זה 486. ובואו נסתכל מספרים קצת ונשווה את אינטרקיו. בואו נשום פה קנאביט, נשווה גם את קנאביט פה. אוקיי, אז פה נשווה את אינטרקיו, אופקו אלף, אלרון תעשיות אלקטרוניקה. אני לא יודע למה הכניס לי פה את כל התעשיות האלה, יכול להיות יש להם דברים משותפים, ואת קנאביט. אז אני רוצה בגדול להסתכל על אינטרקיו וקנאביט. תראו, אני לא איזה מומחה בקנאביס, אני מקסימום יודע לעשן אותו. זהו. וכרגע בזמן הסרטון הזה אני סחי. אני סחי כבר הרבה זמן. אוקיי. בואו נדבר. נדבר על אינטרקיור, בואו נדבר על מספרים פה. חברים, אני לא נכנס יותר מדי לחדשות, למרות שאפשר, הנה יש פה איזה חדשה מעניינת. אינטרקיור נפלה ב-71 בפחות משנה וברק איבד 38 מיליון באופציות. אוקיי. אני, דבר שאני לא אוהב, שקושרים את שמו של מישהו מפורסם או מישהו שהוא פוליטי, כן? כדי לתמוך במניה, ואז הרבה אנשים מפסידים כסף בגלל שהם חושבים שהמישהו הזה יתמוך. אז אהוד ברק אמר, ואהוד אמר עשה, ואולמרט וביבי, אם ביבי יצא לשוק ויתחיל לתמוך במניות, חברים יקנו אותם סתם וכנראה יפסידו. ואני רק אומר, כל השמות האלה יכולים לדחוף אותנו תחת. אני בודק מספרים. אוקיי, אז בואו נסתכל קצת על ה... אוקיי, אז דיבידנד אין לנו, רווח למניה 0.15, אוקיי, שווי שוק 522. נפלה פה גם, הנה פה אנחנו יכולים לראות את משבר הקורונה. בואו נראה מה הקורונה עשתה פה למניה. אוקיי. קורונה היה בסביבות, הנה פה, 116 לשני בערך. אוקיי, אז המניה הזאת ירדה הרבה אמת. כן, גם איזה 30%, אז משבר הקורונה השפיע על ה-30%. אבל בגדול היא כבר יורדת הרבה זמן. שימו לב, אבל אתם יכולים לראות פה כבר איזה, אחרי כל הירידה הזאת, אתם יכולים לראות פה. יש פה איזה דוג'י כזה גדול עם שינוי כיוון, חברים. שינוי כיוון רציני כאן. אוקיי. 522 מכפיל רווח 26. בוא נסתכל. אוקיי, אז 522 מיליון. מכפיל רווח 26. אנחנו ניכנס ונסתכל על המאזן. אם ניכנס למאזן, שימו לב, אני נכנס לכללי. כללי, מאזן ורבעוני כדי להוציא את ההון העצמי העכשווי. ומשהו פה מוזר, תראו את זה.
הון עצמי 21, הון עצמי 16, הון עצמי 19, ואז כפול 10 יותר. כאן זה כפול 13. שנייה, אני חייב לחשב את זה. תראו, בואו נעשה ככה. 275 חלקי, ניקח את ההון העצמי שלפני, אני רוצה לחלק את זה בזה, אוקיי? חלקי 20 נגיד, אוקיי. שימו לב, ההון העצמי קופץ כפול 13. שמישהו יסביר לי את זה? אני לא יודע איך חברות מקפיצות את ההון העצמי שלהם כפול 13 תוך רבעון, אוקיי? אתם רואים, כי מספרים כאלה מטרידים אותי מאוד. מאוד. אוקיי. מה, אז אנחנו נעשה, אוקיי, אז נלך על ההון עצמי עכשיו, אז נעשה חלקי 275 שווה כפול 26, שזה המכפיל. אוקיי, החברה עדיין יקרה. 49, הרבה יותר גבוה ממה שוורן באפט מחפש, אבל אם אתם יכולים להסביר לי את זה, אחלה, איך חברה מקפיצה את ההון העצמי שלה כפול 13 תוך רבעון. משהו פה מוזר, חברים. נראה לי שעובדים עליכם. אני עדיין חושב שהחברה הזאת זה עונה, אבל אני רק מעריך ככה, חברים, אני לא באמת יודע. או שזה ככה בחברות ביוטק או כאלה, כל מיני שמות מפוצצים. בואו נסתכל על יחסים פיננסיים. יחסים פיננסיים. אוקיי, צועה להון, 5 שנים מינוס, צועה להון פתאום, השנה כבר בפלוס. אוקיי? סבבה, משהו פה השתנה, חברה פה התחילה להביא פה מספרים ממש טובים, כאילו, משהו פה מוזר. אוקיי. יחס חוב להון. ארוך טווח ויחס חוב, כאילו אין לה פה חוב, חוב אפס, אוקיי? חוב מאוד מאוד קטן, אוקיי? היחס השוטף, פנטסטי, יחס נזילות מדי, פנטסטי, דיווידנד, אין. אוקיי, עכשיו אנחנו נלך ונשווה אותה לכל החברות בתחום ועל יד, אוקיי? אז נסתכל, אנחנו רוצים להשוות אותה לקנאבית יותר. אוקיי. אז אמרנו, השווי שוק, תראו, בואו, יש לנו נקפוץ פה למכפיל ההון. אז פה יש לנו כפול 1.9. פה השווי שוק נמוך יותר מההון עצמי. כן, מה אנחנו רואים פה? גם פה, אלרון. גם פה, שימו לב, החברות צונחות מתחת ל... הון העצמי שלהם, חוץ מקנאביט ומאינטרקיו. שתי החברות הזאת בכלל מתומחרת כפול 3.2 מההון, אז קנאביט היא חברה, אוקיי, היא גם מפסידה, כי מכפיל הרווח שלה מינוס, מכפיל הרווח של כלל ביוטכניקה מינוס, מכפיל הרווח של אלרון מינוס, אופקו מינוס. מה זה? החברות האלה מפסידות, כולם. דיבידנד, שימו לב לשורה הזאת, רקע, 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 חברות האלה. חברים, אם אין רווח, לא מחלקים דיבידנד, זה פשוט נקודה, זה סימן. אוקיי, אני לא אומר שכל חברה חייבת לחלק, כן? אבל חברים, אם אתם כבר מקימים חברה, אז או שאתם צומחים בצורה יציבה, או שאתם מחלקים דיבידנד, או שאתם מחלקים לאיזה הפתעה, אני לא יודע מה הם... מחלקים לאיזה המצאה? יכול להיות שתבוא איזה המצאה, אני לא יודע מה הם כאילו רוצים להמציא. כולה שחטה. כולה שחטה, קנאביט ואינטרקיו. סתם, אני לא מזלזל חברים. בואו נסתכל על מנופים פיננסיים. אז פה אנחנו נרצה לראות מספר גדול. שימו לב. שימו לב. משהו פה מוזר. הון עצמי חלקי מאזן, כאילו
כמה מהנכסים ממומנים על ידי ההון העצמי של החברה. אז פה שימו לב, כמעט רוב הנכסים ממומנים על ידי החברה, פה 70%, 90%, בסך הכל מספרים טובים. ואז אתם נכנסים למנוף פיננסי, אתה אומר שהחברות האלה לא ממונפות. בואי נסתכל על עוד איזה כמה מספרים, אוקיי, תראו את מכפיל התזרים במינוס בכלל. שמישהו יסביר לי איך קורה כזה מספר במינוס, מה קורה פה אז? אין תזרים? כאילו יש רווח ואין תזרים? משהו פה מוזר. אוקיי, הנה, שימו לי על המספרים האלה. אופה, הנה, הפתעה. שימו לב, הרווח הנקי 26 אלף, תזרים מזומנים במינוס, אוקיי, חברה מרוויחה ותזרים מזומנים במינוס בכלל. משהו מוזר חברים, משהו מוזר מאוד, גם פה, חברה מרוויחה, תזרים במינוס. אני רוצה לראות, בואו נראה חברה אחרת, בואו נסתכל על סאנו למשל. בואו הנה. אני אשים פה את סאנו, אולי נחשוף פה איזה חרטוט. אוקיי, חברה, אוקיי, אז סאנו, שימו לב, תזרים מזומנים ורווח נקי, אוקיי, שתיים בפלוס. משהו פה, מישהו פה לוקח את הכסף, איפה הכסף? שמתם לב לזה חברים, אז רווח נקי, יש פה רווח. ותזרים מזומנים, מינוס. שובר את הראש עם הדברים האלה. לא מבין איך זה קורה. טוב חברים, אני לא יודע מה להגיד לכם לגבי החברות האלה. הן נראות לי מוזרות מאוד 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 מאוד. בואו נסתכל יותר קצת על קנאביט. קנאביט. עכשיו בשוק 217 מיליון. בואו נסתכל על ה... מאזן עכשווי. סך הכל הון 61. תראו. אין הון 61. מה קרה פה? חברים, תסבירו לי מה קורה פה בחברות קנאביס האלה. קנאביט, קנאביס, אינטר קיו. אם מישהו יכול לשפוך אור קצת על הדבר הזה, אני אשמח איך חברה מקפיצה את ההון שלה. מכלום ל-200 מיליון, או מכלום ל-61. והתזרימים המוזרים האלה, מישהו פה רווח נקי, ואז תזרים מוזמנים. איפה הכסף פה? איפה הכסף? שימו לב את סאנו. רווח ותזרים. רווח ותזרים. מספרים בפלוס, שתיהם, ופה מספר בפלוס ומספר במינוס. טוב. אם מישהו ירצה להסביר, אז אמרנו, חברים, תנו לי איזה קישור למטה, אני לא יודע. אני התייאשתי עם שתי החברות האלה, נראות לי הונאה חופשי, כאילו, משהו פה, הטעיית המשקיעים ביג טיים. אוקיי חברים, בואו נסתכל קצת על התיק שלנו, אנחנו היום יורדים, היינו כבר ב-6.4, 6.5 אחוזים, עם 3.300, כרגע אנחנו יורדים קצת, השוק נראה במצב של ירידה היום, 20 לרביעי 2020, השוק מתקן למטה קצת. בואו נסתכל. בואו נראה. שוק מתקן למטה. כן, אנחנו רואים, השוק קצת נושם אחרי אתמול, היה 5% למעלה. גם ה-S&P וגם הנסדק אחרי שבוע חיובי. נושמים קצת למטה. אני לא מתייחס עוד פעם, אני לא מתייחס להיום עליות או מחר עליות, אני פשוט מקבל את זה as is, כמו שזה, וזה, אני ממשיך לבדוק חברות ולקנות אותן במחיר סביר, חברים.
זהו, אז עד כאן, אז דיברנו על מניות הקנאביס, אינטרקיור קנאביט, ודיברנו על התיק שלנו קצת, כן? חברים, אהבתם? תירשמו, תעשו לייק, אנלייק, וואטאבר. נדבר.